איזה תודה. כיף, אנחנו שוב באפנטי טיווי, והיום יש לנו את הכבוד לראיין את רחלי יהושע, מהעסק גמד במשרד. אז בוקר טוב לך, רחלי. בוקר מצוין. רחלי, עם 30 שנות ניסיון בתחום שהוא שונה מתחת ממה שאנחנו נדבר עליו, בתחום של רפואה אלטרנטיבית לבעלי חיים, ומספרה 30 שנה לטיפוח של בעלי חיים, ככה שכל העולם שלך מתחלק היום בצורה, אחר כך נשמע איך, בין העולם שאת מנהלת את המרפאה שלך לבעלי חיים, ומנהלת משרד אדמיניסטרטיבי לחברות ועסקים קטנים ובינוניים. בעצם את נותנת שירותים במיקור חוץ, נכון? נכון. מדהים. אז בואו נתחיל לצלול לדבר הראשון. בואי תספרי קודם כל אולי איך ככה עסקים שעובדים איתך, למה שעסק באמת ילך לפנות למישהי שרחוק שהוא לא רואה אותה? מה היתרון של זה? מה היתרון של מזכירה מרחוק? וכמה זה משפיע על העסק, הצורה הזאת של עבודה? קודם כל, מאז הקורונה זה נעשה מאוד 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 איני, מאוד נכון לבעלי עסקים שהבינו שמזכירה לא חייבת לשבת במשרד. מזכירה יכולה להיות מרחוק, לעשות את העבודה ונטו את העבודה. לא לחפש לה עוד עבודות, לא לשלם לה, כאילו, על הכוס קפה שהיא שותה. אז בעצם כשהבינו את זה, גם השעות של המזכירה די הצטמצמו ומסתכמות בין שעה לשעתיים וגם שלוש לפעמים ביום, מה שמאוד חוסך לבעל העסק גם את הנוכחות שלה במשרד, ואז הוא לא מפעיל מזגן, לא מפעיל חימום, חימום קירור, או לא דואג שיהיה מישהו שינקה ויעשה ומי שמסביב למזכירה, אלא היא נמצאת בביתה ובעצם מבצעת את העבודה. גם רוב העבודה היום במשרדים לא נעשית בניירת, אלא הכל ממוחשב. כמו שאפשר להתחבר, הקורונה באה ולימדה אותנו באמת את זה. אז בואי נדבר רגע, בעצם עבודה כזו דורשת המון סדר והמון ארגון, שעובדים במיוחד עם כמה עסקים, אז איך הדיוק בביצועים נגזר מתוך הסדר והארגון שלך? וואי, את נגעת במה זה נקודה חשובה, סדר וארגון. אז זה מאוד חשוב שאם אני מתקשרת בשביל נתי ללקוח מסוים, אני לא יכולה להציג את עצמי, מדברת רחלי מהעוזרת של בוריס, למשל, כי אז אוי ואבוי, אסון טבע. אז פשוט מה שאני לפחות עושה, אני יודעת להפריד את העסק, יוצאת להפסקה בין אחד לשני, זאת אומרת, ממש עושה לי חוצץ בין עסק לעסק, כדי שבעצם העסק שאני מייצגת אותו בזמן הנתון הזה, יהיה הכי בטוח. שלא תהיינה טעויות, טעויות יש וטעויות קורות לכולנו. כולנו אנשים, אם היינו בעלי חיים, היינו נטרפים על הטעויות האלה. אבל אנחנו לא, ואנחנו אנשים, ואנחנו טועים, קורה, רצוי שלא יקרה. אוקיי, ומה זה אומר סדר במחשבות, דיוק או ביצועים, למה את מתכוונת? הרבה פעמים אני עוזרת לבעל העסק לעשות את התעדוף נכון. אם צריך להתקשר ללקוחות, לוודא שהם יצפו לי למחר, או יצפו לא למחר, אז אני יודעת שאת זה אני יכולה לעשות גם בצהריים, או אחר הצהריים, וזה לא צריך להיות משימת הבוקר. משימות הבוקר בעצם בתעדוף הן לאנשים שעובדים, שצריך להגיע אליהם, בשעות העבודה ולא בשעות אחר הצהריים או הבוקר המוקדמות. יש גם שעות לילה שאפשר לעבוד, אימיילים למשל, לשלוח מתוזמנים. אז כל הדברים האלה, אני פשוט עושה את הסדר הזה, שזה לא חייב להיות במשך היום ולא חייב להיות בלחץ, בשום לחץ. אוקיי, זאת אומרת שזה מאפשר משהו שלא מתאפשר שיש מזכירה בתוך המשרד, מאוד נוחות, כי הדברים קורים בזמן שהם צריכים ואף אחד לא יודע איך את עושה את זה, העיקר שזה נעשה. זה נעשה, מבחן התוצאה. כן, בדיוק. אנחנו יודעים שאנשים מצליחים מקבלים החלטות במהירות, נכון? איך זה נכון. משפיע על העבודה מאחורי הקלעים שלך עם אנשים שהם מקבלים החלטה מהירה, החלטות מהירות, ואיך זה משפיע על העסקים שלהם? זה נהדר, כי אני צריכה את ההחלטה המהירה הזאת,
גם אני הרבה פעמים מחליטה מאוד מהר את הדברים, ולצפות ולחכות לתשובות, ואני אחשוב ואני אחליט, כמזכירה אני יכולה להאיץ בלקוח, טוב, אז בוא, אנחנו חייבים להחליט, להתקדם, ואני אדבר עם איילה, אני אגיד לה שהחלטת ואתה בעניין או לא בעניין, לי יותר קל מאשר לבעל העסק שזה נשמע יותר מוכרני, כאילו לי אין אינטרס בזה. אז אומרת הרבה יותר. שהיכולת שלך להגיד דברים או לנקוט בפעולות, שזה נשמע יותר טוב, אנשים יותר מתחברים לזה, כשזה המזכירה של העסק, נכון. מאשר בעל העסק, שהוא אומר את הדברים האלה, זה נשמע שהוא יותר לוחץ למחירה וכולי, מה שאצלך יעבור בגרון, אצל אחרים, נכון. אצל בעל העסק זה פחות יעבור לאנשים בגרון, נכון. זה יתרון מאוד מאוד גדול, כן? וזה בוודאי. יתרון שזה... אני גם שותפה להרבה דברים שהלקוחות לצורך העניין מספרים לי, ואותו דבר בעל העסק מספר לי דברים על לקוח מסוים, שבעצם אני כבר יודעת איך להגיע או איך לגעת. אוקיי. זה דברים מאוד מאוד חשובים. אוקיי. גם הסודיות. ומה? סודיות סודיות, שיש כן. בינינו, סופר האתיקה. חשוב. סופר חשוב. מניסיון שלך, כשאת עובדת עם עסקים קטנים, מה קורה להם בשלבים האלה שהם מתחילים לעבוד עם מישהי שככה קביים לעסק נותנת? בהתחלה זה מאוד מבולבל ומאוד מבלבל ומאוד קשה. התחלה. ואחר כך מתרגלים. וכשמבינים את היתרונות שבעצם אני צריכה להיות עסוקה וממוקדת בעסק שלי, באיך לפתח אותו, ולא איך לענות עכשיו ללקוח שעכשיו מתחיל להיכנס ולחקור ולבדוק, או רוצה הצעת מחיר לצורך העניין, הוא עדיין לא לקוח. הוא רק אולי יהיה לקוח שלי. אז זה מאוד מפריע להם, מאוד מפריע להתקדמות ולהתפתחות שלהם, לפחות בתחילת הדרך. אז תחילת הדרך היא מאוד חשובה שיש את ה, כמו שאת קראת לזה, הקביים האלה. אז הקביים האלה גם מנהלות את היומן, עושות סדר ביומן. רק תיתן את ה, בעל העסק מסכים ונותן את השעות של, וואלה, אני צריך הפסקת צהריים בין אחת לשתיים, פה אל תכניסי לי כלום ותדאגי שזה יהיה מסודר. בשעה 5 אני מסיים לעבוד, לא מעניין אותי ואימא, הכל נזרק לי מהאדם. את הדברים האלה, את הבלטמים שלו, אני צריכה לדעת, כדי באמת לסדר לו את היומן באופן מיטבי. כי אחרת, יודעת, אז גם אצלו יש בלגן, וגם אצלי יש בלגן, ויש כאוס מוחלט. כדי למנוע את זה, אני אומרת את הדברים האלה מההתחלה. אתה רוצה את היומן? אין בעיה, עליי. אבל רק תגיד לי איפה הבלטמים שלך. מדהים. מדהים. אני מזכירה לכם תמיד אצלנו בפנטי טיווי שאתם יכולים לשאול שאלות, הפרטים של גמל במשרד של רחלי יהיו בסרטון, ותוכלו לשאול, לשלוח לה שאלות, והיא הבטיחה להגיב לכל מי שיפנה, אז אנחנו ממש ממש לקראת הסוף, ויש לנו תמיד במקום שלנו טיפים לעסק המתחיל וטיפ לעסק הוותיק, אז איזה טיפ מהעולם שלך שאת פוגשת עסקים מתחילים, מה הטיפ שלך לעסק מתחיל? עסק מתחיל, אני הייתי חושבת בגדול, לחשוב בגדול, לחשוב קדימה, לא על, אוי, אני בהתחלה, אני רק צריך להתארגן, לאף אחד, אף אחד, זה לא מעניין אותו, לא לשמוע, לא להשמיע ולא לשמוע את זה בראש אפילו, להתקדם, אני עסק גדול, אני עסק מפותח. אוקיי, זה תודה לעסק רבה. קטן ומתחיל. והטיפ שלך לעסק ותיק, שכבר מכיר את הלקוחות שלו, מכיר את המתחרים שלו, מכיר את המספרים שלו, מה הטיפ שלך להתנהלות אדמיניסטרטיבית בעסק הוותיק? להשתמש זו מילה לא נכונה, אבל לנצל נכון את היכולות של המזכירה שלך. לכל מזכירה יש יכולות. גם אם היא אין-אוס או אוטסורסינג, יש לה את היכולות לנצל אותם. היא הרבה יותר טובה מרק יומן או רק לענות ללקוחות. מעולה. רחלי, אני מאוד מאוד מודה לך על הרעיון. פתחת לנו את הראש באמת על מה זה התפקיד של גמד במשרד, של מזכירה שנמצאת שם ובאמת עושה לנו את כל הקסמים האלה שמאחורי הקלעים, או את הדברים שאנחנו בעלי העסק כבר לא רוצים להתעסק בהם.
או הם באמת מפריעים לנו לקחת ולנהל את העסק. אז תודה רבה על כל הטיפים האלה, וכל הפרטים של רחלי יהיו בסרטון למטה. תודה רבה רחלי על הרעיון הזה. בכיף, בריאות והצלחה. ביי.